שלום לכולם, שלום לכולם. אז אנחנו בשאלה מספר 6, פרק כמותי ראשון, מועד יולי 2015. ויש לנו את הביטוי הזה, איזשהו ביטוי בשלישית שווה ל-0, שלם אותנו מה ה-x. אז לפני שבכלל ניגע ב-x, בוא נבין שיש לנו מספר בחזקה כלשהי שווה ל-0. אז זה משנה מה החזקה? לא, נכון? כי אין שום חזקה שתיתן לנו 0. שימו לב, אפילו אם אני מעלה מספר בחזקת 0, אני לא אקבל 0, אני אקבל 1. אז הדרך היחידה שאגף שמאל יהיה שווה ל-0, זה אם מה שכתוב בתוך הסוגרים יהיה 0. ואז 0 בחזקת כל דבר, נכון, שווה ל-0. אוקיי, אז אנחנו בעצם מספיק שנשווה את מה שכתוב בתוך הסוגרים. 5 בחזקת x פחות 1 שווה ל-0. נעביר את ה-1 אגף ונקבל 5x שווה ל-1. עכשיו שימו לב, במקום לכתוב 1, בואו נכתוב משהו שאנחנו יותר מסתדרים איתו, כדי שנוכל באמת להשוות. אז את ה-5x אני משאירה, במקום 1 אני ארשום 5 בחזקת 0, שאנחנו יודעים ש-5 בחזקת 0 זה 1, אז זה בסדר. עכשיו, כשהבסיסים זהים, הם לא מעניינים, נכון? השוויון הזה יתקיים כשהחזקות שוות. וזה קורה ש-x שווה ל-0. כלומר, x שווה ל-0, תשובה מספר 4. דרך נוספת, כשמגיעים לשלב הזה, היא לומר כזה דבר. להציב. 5 בחזקת 1 זה 5, תשובה נפסלת. מהר מאוד מגלים ש-5 בחזקת 0 זה 1. כלומר, תשובה 4 נכונה. שיהיה לכם יום מקסים ובהצלחה.